דזרט קומבט 4 אירוע בגני התערוכה, אירוע שכמותו עוד לא נראה בארץ. דזרט קומבט 5 יגיע ללב תל אביב, לאנדר 11, ויעלה את הרמה עוד יותר. מדובר כאן במקום שהוא מדהים. 2,300 מקומות מסודרים בטריבונות, תאורה שעוד לא נראתה, סאונד מדהים, צריך להיות אירוע חזק מאוד. הקרב המרכזי של הערב הולך להיות קרב סופר מעניין, בין רועי פריאנטה, אח של עידו פריאנטה, אלוף דזרט קומבט במשקל קל, לבין טריאן קרצ'וק, לוחם מרומניה עם הרבה ניסיון. היי, אני קרצ'וק, טריאן גבריאל, אייג' 21. יש לו כבר 6 קרבות MMA, מתוכם 4 הוא ניצח בהתאחדויות רציניות ברחבי אירופה. שלום, אני רועי פריאנטה, בן 24, מכפר סבא. מתאמן בצורה מקצועית כבר 6 שנים. רועי פריאנטה הוא לוחם בינלאומי, הוא נמצא כבר הרבה שנים בחו"ל, מתאמן באוסטרליה, מתאמן בתאילנד על איגוף תאילנדי, הוא בא כמובן מג'יוג'יצו ברזילאי, נחשב אולי ללוחם הכי חזק בארץ, אנשים פה מדברים עליו דברים מאוד גדולים ובגלל זה יש עליו המון לחץ. יש הרבה ציפייה להיות אח של עידו פריאנטה, כולם מכירים אותו, יודעים כמה הוא טוב, וחשוב שאני ייצג את המועדון ואת השם ברמה הכי טובה שאני יכול לעשות. פעם ראשונה שהוא נלחם כאן מול קהל ביתי, שהוא נלחם בישראל, יש לו המון מה להוכיח, ולכן צפוי להיות קרב מאוד חם. Wait for me. הוא הולך להיות קרב טוב. We will meet in the ring. הוא הולך להיות קרב טוב לטובתי. קרב לא פחות מעניין הוא הקרב המרכזי השני של הערב, בין משה קיץ לוואלי דוקצ'י מרומניה. אני משה קיץ, בן 29, לא פעם ראשונה בזירה. למשה קיץ יש מטרה אחת ברורה, הוא רוצה את התואר של עידו פריאנטה. הקרב הראשון ביניהם היה קרב מאוד צמוד ומאוד טקטי. הטקטיקה של משה קיץ התבררה כטעות. הוא יודע את זה, הוא חזר לדזרט קומבט 4, ניצח את מרק ברגר בניצחון מאוד משכנע ומאוד מרשים. משה הראה שם יכולות נפלאות גם בעמידה, שזה הפתיע הרבה אנשים, וגם בקרקע כמובן, שזה לא מפתיע כי הוא לוחם ג'יוג'יצו בעיקר. ועכשיו הוא עולה לקרב מול ואלי דוקצ'י הרומני, שהמנצח בקרב הזה יעלה מול עידו לקרב על החגורה. My name is Doci Vasile, age 25 years, I am from Romania, I am a valetudo fighter. יש לו חגורה שחורה בסמבו, שזה הגרסה הרוסית לקרב מגע וג'וג'יצו, אפשר להגיד. יש לו חגורה כחולה וג'וג'יצו ברזילאי תחת פבריציו ורדום, אחד מלוחמי פרייד ההדדיים. מדובר ביריב מאוד קשוח שהתחרה כבר מספר קרבות באירופה, וזה יהיה אתגר מאוד מאוד גדול בשביל משה. הקרב הזה יסתיים בהכנעה. I only want to fight. יש לי ביטחון מלא. לא, לא תהיה בעיה. You better respect me in the ring, because if you don't respect me, I will hurt you. Hurt me, you know what is me, no? Okay. מלבד הקרבות המרכזיים שמעניינים לכשעצמם, אנחנו נראה כאן פרצופים חדשים. מדובר בשני כישרונות עולים, לוחמים סופר מוכשרים, אלי פופלינגר ואורן לוין. התחרו כבר בעבר בכל מיני מסגרות אחרות, והראו יכולת נפלאה. אני מאוד מחכה כבר לראות אותם בזירה ולראות אותם בקרבות MMA מלאים. ענף הספורט של MMA נמצא בתאוצה מטורפת בכל רחבי העולם, וגם כאן בישראל הוא הולך ותופס תאוצה. אין דבר יותר אמיתי מקרב MMA. אין אתגר יותר גדול לספורטאי מאשר לעלות לקרב MMA שמשלב בתוכו טכניקה, לב, רצון וכוח בצורה אולטימטיבית פשוט. לא לחינם זה נקרא בארצות הברית Ultimate Fighting, כי שמו כן, וזה פשוט ספורט מדהים. ואני ממליץ באמת לכל חובבי הספורט באשר הם לבוא ולבדוק את זה. I guess I was born.